שלום, כאן גלעד אלפר. כבר דיברתי בעבר על תקציב התרבות, אבל המהומה סביב שרת התרבות רגב העלתה מחדש את הנושא. אני רוצה במיוחד לדבר על קריקטורה שפורסמה לפני כמה ימים ב"כלכליסט". הרעיון הוא כמובן ללעוג לרגב שדורשת ממחזאי דגול כמו שייקספיר, שיחתום על הצהרת נאמנות לפני שהוא יקבל את כספי המיסים שלנו, כדי לממן את אוטלו או את המלט. וכך מגוחך באותה מידה לדרוש מאנשי הרוח והאומנות שלנו, לחתום על הצהרות נאמנות לפני שנממן להם את ההפקות שלהם ואת המשכורות שלהם. אז הנה עובדה היסטורית רלוונטית, שייקספיר לא קיבל כספי מיסים כדי לממן את ההפקות שלו. קבוצת התיאטרון שהיה בה בעל מניות, מימנה את המחזות האלה על ידי שומו שמיים, מכירת כרטיסים לקהל הרחב. אמנם היו פטרונים אריסטוקרטיים, אבל אלה נועדו למתן לגיטימציה, לא למימון. למעשה, הצגות התיאטרון אז נחשבו לאירועים מאוד עממיים. וקבוצות תיאטרון שלא הצליחו למצוא חן בעיני ההמון, נסגרו. אבל מה שטוב לשייקספיר, כנראה לא מספיק טוב לענקי הרוח שלנו, שמכירת כרטיסים אולי נחשבת לדרך משפילה בעיניהם למימון הפקות. שיהיה ברור, כל הרעיון של הצהרת נאמנות הוא עקום בעיניי, אבל התרבוטיסטים חוטאים כאן חטא כפול. לא רק שהם חושבים בחוצפתם שיש להם זכות על כספי המיסים שלנו, הם גם חושבים שאסור לשלטון לדרוש דרישות תמורת המימון. אבל אי לא אפשר להחזיק את המקל משתי הקצוות. מי שמקבל כסף מהממשלה משרת את הממשלה, והמשרת לא צריך להיות מופתע כשאדון בא אליו בדרישות. אבל כל הסיפור של הצהרת הנאמנות מסיח את הדעת מהעניין האמיתי. זה לא תפקידה של המדינה לקחת את כספי המיסים מאזרחים שהרוויחו אותו ביושר ולחלק אותו למקורבים, בין אם המקורבים האלה הם אנשי תרבות, או אנליסטים, או טכנאי מזגנים. הדבר הנכון הוא לבטל את תקציב התרבות לחלוטין, להוריד אותו לאפס, ושאנשי התרבות יואילו להפיק הפקות שימכרו כרטיסים. אם זה היה מספיק טוב לשייקספיר, זה מספיק טוב לענקי הרוח שלנו.